מה קורה אנשים? כאן נתנאל, ואתם הגעתם לעוד פרק של ישראלי קראפטינג. היום בעצם אני רוצה להסביר לכם בקצרה למה אני לא מעלה פרקים, פשוט יש הרבה עומס. אני רק רציתי להגיד לכם את זה, זה פרק של חצי דקה. גם החלפתי סקין, עכשיו אני נראה כמו מין כזה הומלס, אוקיי? ככה אני נראה, ככה נראית היד שלי, ככה אני נראה מאחורה, וככה אני נראה מקדימה. אז אני עכשיו פה בשרת חדש, אני הולך לצלם פה survival, בינתיים סתם שמתי flat world, אבל זה הולך להשתנות וגם יהיו כל מיני מפות, אז יש למה לצפות ותעקבו אחרינו, תעשו סאב ולייק, וזהו, ביי.